בלב ליבה של עג'מי, אחד המבנים המפוארים המיוחדים הטובים של עג'מי, שעשוי מכורכר תעשייתי. מה הכוונה? בוא נראה אם יש פה כורכר. הנה פה הכניסה, היא כורכרית של מבנה ישן, חלקו בטון, אבל עדיין יש את הכורכר. אז פה זה בנייה חדשה של כמה שנים טובות, של 5-6-7 שנים, לכן הוא יהיה גם מכורכר יצוק. אני קורא לו בית הספינה, או כמו איזה ספינה כזאת ששעת לו. המבנה לכיוון הים. הנה התהנה שחנתה פגיה. סגרון דריכלי מיוחד בעג'מי, עם הקשת המחודדת. אבל קודם הם די רגילים, נחמדים, מקסימים, המושרביות, כל סגרונות של האקסטים, שתי וערב. והם רבים, יש לפחות 20-30 סוגים. אנחנו בנובמבר 2020, זהו בית שרק נכנסו אליו אט אט, ותהליך כל הזמן של בנייה, שימור, שיש הבדל גדול ביניהם. וכאן בכלל היה שוק של עג'מי שנים רבות, עם שלטים שהתחפו מפעם לפעם, ותראו איזה יופי, יש המשכיות. היום פה אנחנו הולכים לקטע המזרחי של עג'מי, פשוט רואים שהאופי משתנה, יותר צפוף. פה עדיין בית שבונים שניים, אבל יש הרבה יותר צפיפות מאחור. זה חלק מהיופי המקומי. נעלה למעלה ונראה את הים לרגע קץ.